קבוצה, כשיש קבוצה, נולדים קונפליקטים. ואז ישר עוצר אותי אחד הרופאים ואומר לי, אתה טועה, לא חייבים קבוצה כדי שיהיה קונפליקט. יש כאלה שהם ככה גם בקונפליקטים עצמם. וזו היה נקודת הקושי, תחשבו, כן? הרי כל אחד מאיתנו גם בקונפליקטים עצמו, עוד לפני שאני מכניס אינטרסים חיצוניים של אנשים חיצוניים, קונפליקט עבודה משפחה, או כל קונפליקט אחר שאתם רוצים אולי לחשוב עליו. ודאי שהעניינים מסתבכים כשנכנסים עוד אנשים לתמונה. אז מה עושים בתורת המשחקים באקדמיה? מנסים להבין איך שחקנים משחקים את המשחק, לנסות למדר את האופן ששחקנים משחקים את המשחק, ולפתור את הבעיות שצצות. סתם למשל, הסיטואציה הכי בנאלית, הכי פשוטה בעולם, בתחילת המאה הקודמת, או אפילו, אני יודע מה, עד לפני כמה עשרות שנים, היית הולך נגיד לבנק, והיו לך מספר תורים, נכון? והיית תמיד מתלבט באיזה תור לעמוד. ויש לך, כל אחד היה מריץ את האלגוריתמים בראש, התור הזה נראה לי יותר קצר, מצד שני, הקובעית פה נראית לי הרבה יותר מהירה, אבל רגע, אם אני עובד אחרי הבחורה הזאת, הוא נראה לי אני אתקע.